למה הגעתם לעולם הטוקבוקה של ים? טוב, אז היום אני הולכת לעשות לכם סיור בית. אני בעצם הולכת להראות לכם את הבית, אז בואו נתחיל. כאן זה המטבח. פה זה הסלון. פה יש אזעקה אם יש מצלמות בחלק מהבית, בואו נראה אם תמצאו אותם. אם תמצאו אותם, תכתבו לי בתגובות. אם המצלמות רואות משהו חשוד, זה מפעיל פה את האזעקה. ופה יש פסנתר שהאימא, אמילי, עשינו היכרות המשפחה. אז לאמא קוראים אמילי, והיא מנגנת בפסנתר הזה. וכאן זה פינת כלבים, יש פה שתי כלבים מתוקים שהם אחים, כל אחד בפינה שלו, ברוב שאין להם פינות. פה זה הסלון, כמו שסיפרתי לכם. בואו נעלה לקומה השנייה. הקומה השנייה היא קצת יותר מעניינת, באמת היא קצת יותר מעניינת. אוקיי, כאן זה החדר של הילדה הגדולה של ירדן, שכאן בעצם יש לה את כל הדברי איפור של הילדה הגדולה. פה יש לה ארון עם כל הבגדים שלה, וגם יש לה פה מגירות. יש לה את הכסף שלה. ופה כמובן הנה המשפחה. ופה זה החדר של ההורים. פה זה המשקפיים של האבא, פשוט האבא צריך משקפיים. פה זה הפינה של הקטנצ'יק כזה, הוא יכול לשבת פה. אוי, תשב. הנה. לפעמים זה לא כל כך עובד, אבל זה עובד. טוב, בואו נעלה לקומה השלישית, שבעצם היא חצי מעניינת. ומי שלא יודע, זה אמור להיות בית מלון, אבל הפכתי את זה לבית. מקבלים את זה בית ריק, אבל בסדר. כאילו, מקבלים את זה בית ריק עם קצת מוצרים כאלה, ובסוף אתם יכולים לבנות איך שאתם רוצים. פה זה בקיצור השירותים. פה זה החדר של נויה וליבי, של שתי הילדות הקטנות. פה יש להם כל מה שהן צריכות וכל מה שהן אוהבות. הנה, יופי. וכאן כמובן אפשר לפתוח את זה, ופה כמובן אפשר להדליק פה את כל המנורות, ואפשר גם לחבר. שבינתיים לחבר בשביל לבזבז חשמל. וכאן הם כמובן יכולות להיכנס, ופה יש קורסה למי שרוצה. ופה זה בעצם סתם פינה כזאת, ותראו. אתם יודעים מה? אני אשמע לכם את זה לסרטון אחר. ופה יש לנו פה בריכה כזאת שעושה קצת משז ברגליים פה. פה זה בריכה רגילה ברקע הגדול. ופה בבריכה הקטנה הזאת, שאני עכשיו לוחצת פה על כפתור ויסבועות, אז זה הבריכה שעושה משז, זה המקום שעושה את המשז. וכאן כמובן אפשר להדליק אורות, אני בינתיים משגעת את זה ולהדליק אורות, או להדליק. אבל בינתיים זה הבית. אם אתם רוצים שאני אעשה לכם שאני בונה בית, אז תגידו לי בתגובות, אוקיי? ובינתיים אני רק מראה לכם את הבית, מראה לכם את המשפחה, ולאט לאט נתחיל לעשות סרטונים באמת. ואל תדאגו, היום יהיה סרטון שאני באמת יהיה סרטון היום. יהיה היום סרטון רציני. אוי, למה הלכתי לקומה ראשונה? בעצם הם בקומה שנייה. טוב, עזבו. עכשיו אני אעלה לקומה שנייה. זה לפעמים נלחץ. בקומה ראשונה, שלישית, שנייה, לפעמים שאנחנו לא צריכים. אבל רוב הפעמים זה לוחץ על איפה שאנחנו רוצים. אוקיי. אז זה הבית. ואם אתם רוצים, פה אתם רואים שהמרפסת ריקה. שנייה, אני לוקחת את הילדה. פה אתם רואים שהמרפסת ריקה. איפה שהילדה עומדת. איפה שהילדה עומדת. אז אתם רואים שריק שם, נכון? אז אם אתם רוצים
שאני אעשה סרטון שאני בונה את זה, אז תגידו